אהלן חברים, ניצן טעמים של טיול, והיום נדבר על הפטריה השולטת ביערות העלונים, טעם ילדות למי שגדל בכרמל או באזורים אחרים וסביבו יערות אורנים, האורניה. האורניה, פטריה שתגדל אצלנו ביערות אורנים בלבד, לא תמצאו אותה ביערות עלונים, ויש לה ספוג צהוב בתחתית הכובע. הצפוג הזה למעשה הוא צבר של הרבה הרבה צינורות צמודים שיושבים אחד ליד השני, והוא צהוב לימוני עדין כאשר היא צעירה, וככל שהיא מתבגרת ומתפתחים שם הנבגים, היא הולכת ונעשית צהבה חומה עד לממש חום. כאשר היא חומה כבר לא מומלץ ללקט אותה. יש אנשים שלא כל כך אוהבים את האורניה, ויש לכך סיבות, ועליהן נפרט, ואיך עובדים איתה נפרט בסרטון הבא שלנו שניכנס למטבח. אז תודה שהייתם איתי, ואם מצאתם את הסרטון הזה מעניין ומועיל, אני אשמח אם תפיצו אותו בין חברים, ונתראה בפעם הבאה.